בחצר של בל ושל גיא. היו פה כל החתולים, מעט שהיו רעבים, קיבלו קציצות, אבל הם העדיפו במיוחד דווקא את האוכל היבש. והנה מבקרים אותנו שתי ציפורים שלדעתי ימצא חן ביניהם האוכל. אסור לי לזוז כדי שהם לא יברחו. נראה כמה הם לא חוששים ממני. לאט לאט הם מצמצמים את הטריטוריה. איזה יופי, כמה כיף פה בחצר. עוד מעט אני הולך להשקות את העציצים, שלידם נמצא החתול הג'ינג'י מיכאל אנג'לו. יום עצמאות שמח, חג עצמאות שמח. בואו חתולים לחגוג, אבל אתם כבר שבעים.